כן, הלכידה בפעולה. הנה הוא. זה זעמן המטבעות. זעמן המטבעות הוא דומה לצפע האמת, ויש כאלה שמתבלבלים והורגים אותם, כי הוא גם דומה לצפע והוא גם מתנשף וזז כמו צפע, והנה עכשיו הוא נושך אותי. וואו. נשך אותי לרגע, אתם רואים? זה נחש, אתם רואים, יש לו את המטבעות האלה לגב. אצל צפע זה מאוינים. אצל זעמן מטבעות זה מטבעות. אצל צפע זה מאוינים שמחוברים כמו זיגזג. אז זה כנראה צעיר שבקע לפני בערך חודש, חודשיים, שזה היה תקופת הבקיעות. עכשיו, לא רק שנחשים האלה הם לא הרסיים, הם אפילו אוכלים נחשי צפע. באמת? וואי. זה אחלה. אז אתה אומר, נשאיר אותו בבית. אם היית מסכימה, הייתי משחרר לך אותו פה בגינה חזרה, הוא טוב. וואי. החלטה שלך. טוב, מה אתם אומרים?